שלום לכם יקרים ואהובים. בלימוד הקודם דיברנו על העוצמה הגדולה של מבט חיובי על הזולת, ובזה שאנחנו בעצם דנים לקו זכות את הזולת ומוצאים בו את הטוב, אנחנו באמת הופכים אותו לטוב. יש כוח במבט שלנו ממש להפוך אותו לטוב יותר. היום אנחנו נלמד שאת אותה פעולה של לראות את הטוב ולדון לקו זכות, אנחנו יכולים לעשות בעצם גם עם עצמנו ולרומם את עצמנו. בואו נקרא את הדברים מתוך דברי הרב. אומר הרב, וכן צריך האדם למצוא גם בעצמו, גם בעצמו צריך למצוא את הטוב. כי זה ידוע שצריך האדם להיזהר מאוד, להיות בשמחה תמיד ולהרחיק העצבות מאוד מאוד. דיברנו על זה כל הסדנה, כמה שחשוב להיות בשמחה וכמה שחשוב להרחיק את העצבות. ואפילו כשמסתכל על עצמו ורואה שאין בו שום טוב והוא מלא חטאים ורוצה הבעל דבר להפילו על ידי זה בעצבות ומרה שחורה חס ושלום, אף על פי כן אסור לו ליפול מזה, רק צריך לחפש ולמצוא בעצמו איזה מעט טוב, כי איך אפשר שלא עשה מימיו איזה מצווה או דבר טוב. ואת כולנו רוצים להיות בשמחה, דיברנו כמה חשוב להיות בשמחה. הרבה פעמים, אם נשים לב, העצבות שמגיעה לנו, זה מגיע מתוך אכזבה, מתוך תחושה שאנחנו בעצם לא טובים, איזושהי ביקורת עצמית שאנחנו מלאים, שרגשנו שאמרו לנו שאנחנו לא בסדר, או שאנחנו לא מרוצים ממה שאנחנו, וממש אנחנו מגיעים למצב שאנחנו מרגישים בעצם אין בי שום טוב, אני בעצם לא שווה כביכול. זה משהו לפעמים פנימי, אתה לא ממש מודע לזה, אבל זה נמצא בפנים המקום הזה שמרגיש אני לא שווה וממילא אני מדוכדך ואני עצוב. נותן לנו פה הרב כלי נפלא בעצם איך לצאת מהמקום הזה. אומר לנו הרב, בוא תנסו לחפש גם בעצמכם איזושהי נקודה טובה, איזה מעשה טוב שעשיתם במשך היום או בתקופה האחרונה. בוא נמשיך את דברי הרב. אומר הרב, ואף שמסתכל באותו הדבר הטוב הוא רואה שהוא גם מלא פצעים ואין בו מתום. היינו רואה שגם המצווה והדבר שבקדושה שזכה לעשות הוא גם כן מלא פניות ומחשבות זרות. עם כל זה, איך אפשר שלא יהיה באותה מצווה איזה מעט טוב? כי על כל פנים יש שם איזה נקודה טובה להחיות את עצמו ולבוא לידי שמחה. ואת אומר הרב, גם אם בעצם נחפש ומצאנו איזשהו דבר טוב, נניח מצאתי שעשיתי איזושהי טובה לאיזשהו חבר, עשיתי משהו טוב, אבל אם אני באמת מסתכל, עשיתי את זה כי רציתי ממנו אולי טובה חזרה. היה בזה איזשהו אינטרס, זה לא היה איזשהו טוב נקי. אומר הרב, תסתכל פנימה, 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 ותראה שעדיין יש בזה נקודה טובה אמיתית. כי אם לא באמת היה לך את הרצון לעשות טוב, לא היית עושה את הטוב הזה. אז הנה, מצאת איזושהי נקודה טובה בתוכך. אומר הרב, תיקח את הנקודה טובה הזאת ותדון את עצמך לקו זכות ותהפוך להיות עכשיו טוב. ממשיך הרב ואומר, כי צריך האדם לחפש ולמצוא בעצמו איזה מעט טוב. ועל ידי זה שמוצא בעצמו מעט טוב, על ידי זה אומר הרב, ברגע שתמצא נקודה טובה, ואחר כך תחפש עוד איזושהי נקודה טובה כזאת, ועוד איזושהי נקודה טובה כזאת, אומר הרב, באמת יוצא מקו חובה לקו זכות. כמו שצריכים לדון אחרים לקו זכות, כמו שדיברנו יפה, להסתכל על הטוב באחרים ולדון אותו לקו זכות, אפילו את הרשעים, וראינו שאפילו רשע גמור, אנחנו יכולים להפוך אותו לצדיק על ידי ההסתכלות שלנו, אומר הרב, גם את עצמנו, אם אנחנו נדע להסתכל על עצמנו ולחפש את הנקודה הטובה שיש בתוכנו, ולמצוא נקודה טובה, ואפילו אם היא לא מושלמת, בתוך הטוב יש טוב, וככה נחפש עוד נקודה טובה. אומר הרב, יחיה את עצמו וישמח את עצמו במעט הטוב שמוצא בעצמו. וכמו כן צריך לחפש עוד, למצוא בעצמו עוד איזה דבר טוב. ואפילו שהדבר הטוב שתמצא, אומר הרב, מעורב בפסולת, זה לא ממש לגמרי טוב. תחפש את הנקודה טובה בפנים. וככה תחפש עוד נקודה טובה ועוד נקודה טובה ותהפוך להיות טוב יותר. הרב מחדש בעצם דבר פלא פלאים, שברגע שמצאנו בתוכנו את הנקודה של טוב והסתכלנו בה, בעצם הפכנו להיות טובים, אנחנו הופכים את עצמנו בעצם ליותר טובים, ליותר זכאים. כל נקודה טובה כזאת ועוד נקודה טובה כזאת ועוד נקודה טובה, בעצם אנחנו הופכים את עצמנו ליותר ויותר טובים. אנחנו דנים את עצמנו לקו זכות, וכפי שאנחנו דנים את עצמנו, ככה גם מלמעלה דנים את עצמנו. התורה הזאת
תורה מאוד מופלאה, מאוד מופלאה, זה אבן דרך משמעותית, מהפכה גדולה, גם בעבודת הנפש שלנו, גם בחינוך, גם בזוגיות. ככל שבעצם נדע להסתכל ולמצוא ולחפש את הנקודות טובות שיש בתוכנו, ככה ממילא אנחנו נרים את עצמנו ונהפוך את עצמנו ליותר טובים. התורה הזאת היא כל כך חשובה, כי פעם תמיד התפיסה החינוכית של העולם הייתה שכדי להתקדם אני צריך רק לראות כמה אני לא טוב ולהלקות את עצמי. ויש אנשים שגדלו כל החיים שלהם עם תחושה שהם לא בסדר, מכל הכיוונים אמרו להם אתה לא מספיק, אתה לא בסדר, אתה לא טוב, וככה הם חיים עם התחושה הזאת. ופתאום מגיע כאן הרב ואומר דבר כזה, אומר בעצם תראה כמה שאתה טוב, בעצם אני רוצה ללמד אותך איזשהו שריר מיוחד שתלמד ותראה כמה שאתה טוב, כמה שיש בך נקודות טובות, וככל שיותר תראה את הטוב הזה ותמצא את הטוב הזה, אז אתה ממילא יותר תתרומם, אתה תהפוך את עצמך ליותר טוב. עכשיו, ככל שיותר תמצא את הטוב בעצמך ותראה אותו, גם יהיה קל לך יותר גם להסתכל על הטוב שיש באחרים, וגם להפך, ככל שיותר תסתכל על הטוב שיש באחרים ותדע את האומנות הזאת, זה ממש אומנות מיוחדת, לחפש ולמצוא טוב, זה יכולת כזאת לדעת לחפש ולמצוא טוב, ככל שתמצא יותר טוב גם באחרים, גם ממילא יקל לך למצוא את הטוב בעצמך. התורה הזאת היא כל כך מופלאה שבדרך הזאת אנחנו יכולים להתקדם ולהתקדם ולהתקדם רק על ידי החיפוש ומציאת הטוב בעצמנו ובעולם. מאחל לכם יום מופלא, מלא מלא מציאת טוב.